בשיא תפארתה, ממלכת החשמונאים הייתה רחבה ומפוארת. כיצד השפיעה מלכותם על חובת השמיטה והמצוות התלויות בארץ? בימי החנוכה אנו חוגגים את הצלת עם ישראל ותיאור המקדש. אך ההצלה לא נגמרה באותה התקופה, וכאשר הרמב"ם מתאר את הנס הוא מסיים וחזרה המלכות לישראל יותר על 200 שנה. מלכות החשמונאים בתקופת יהודה המכבי הייתה מצומצמת מאוד, וכללה את אזור ירושלים וערי יהודה בלבד. אולם, עם השנים הרחיבו המלכים הבאים אחריו את גבולות שלטונם. כ-60 שנה לאחר נס חנוכה, מלך אלכסנדר ינאי. הוא הרחיב מאוד את גבולות הארץ. בגמרא במסכת קידושין מתואר מעשה בינאי המלך שהלך לכוחלית שבמדבר וכיבש שם 60 כרכים. בשיא מלכותו שלט אלכסנדר ינאי כמעט על כל חלקי הארץ, ואף הוסיף עליהם את רצועת עזה, ערי מואב, רמת הגולן ועברי הירדן. לפי ההלכה, חלקי הארץ שהיו תחת שלטון יהודי בתקופת בית שני, מה שנקרא בלשון חז"ל עולי בבל או קדושה שנייה, נשארו קדושים עד עצם היום הזה. והם אלו שדיני השמיטה והמצוות התלויות בארץ חלים בהם במלואם. אז האם הדבר נכון לגבי כל האזורים שהיו תחת שלטון החשמונאים באותה התקופה? לדעת הגרש"א זוירבך, על אזורים אלו לא חלה קדושת ארץ ישראל, והם לא היו חייבים במצוות התלויות בארץ. לדעתו, עזרא קידש את הארץ בתחילת הבית השני, ולא הייתה אפשרות להוסיף על קדושתו. הרב יחיאל מיכאל טיקוצ'ינסקי מסביר שהחשמונאים אמנם הרחיבו את גבולות השלטון, אך לא הצליחו לקיים בהם התיישבות יהודית, ולכן חלקים אלו לא התקדשו. אמנם, לדעת התפארת ישראל, כיבוש החשמונאים כן קידש את חלקי הארץ שכבשו, ובזמן ששלטו בשטחים אלו הייתה חובה לקיים בהם את דיני השמיטה והמצוות התלויות בארץ. רק בתקופה מאוחרת יותר, לאחר שהרומאים כבשו את הארץ מידם, בטלה מהם הקדושה. רבי יעקב עמדין מסביר שרק בזמן שנחרב הבית ועם ישראל גלה, קבעו שחלקי הארץ שהיו בידם באותה תקופה נשארו קדושים לעולם. אך חלקי הארץ שכבר לא היו בשלטון ישראל באותה תקופה, בטלה קדושתם. למעשה, לדעת רוב הפוסקים, החשמונאים לא הותירו את חותמם על קדושת הארץ, אך חותמם על טהרת המקדש מאיר בליבנו ובביתנו בכל שנה.